יש לנו מחלוקת גדולה בנוגע לסוכה יש לנו מחלוקת גדולה בראשונים איך להסתכל על העניין של הסוכה אנחנו לפי הרמב״ם והגאונים כל פעם שאדם נכנס לסוכה מברך לשב בסוכה לא צריך לאכול ולשתות מי אומר שצריך דווקא לאכול ויותר מקבצה זה שיטת הרבנו תם והטור אומר שנהגו כשיטת רבנותם וככה אנחנו פוסקים להלכה למעשה שהמנהג הוא ככה <laughs> בסדר, בעיקר הדין הלכה היא צריכה להיות כמו הרמב״ם שכל פעם שנכנסים ויוצאים כל פעם שנכנסים לסוכה צריך להיכנס בסוכה אבל אנחנו נוהגים כמו שיטת רבנותם השאלה פה, אם זה יכול להיות חומרה שבא לידי כולה, מה זאת אומרת? אם אדם למשל קם בבוקר, התפלל, אחרי התפילה הבאה נטל ידיים, ואיך יושב בסוכה, נשאר להיות בסוכה, ולמד, דיבר דברים ותהלים, כל מה שצריך, כמו שזה מצוות הסוכה, אוכל שוטר, מטייל בסוכה, נשאר שם עד שלוש בצהריים, ובשלוש בצהריים הוא רוצה לאכול עוד הפעם דחם, האם זה צריך ואיך יושב בסוכה או לא? זה מחלוקת גדולה מאוד בין המגן אברהם לתז והלבוש שלפי שיטת המגן אברהם לא צריך לברך לפי הלבוש והתז צריך לברך מה המחלוקת? לפי המגן אברהם אומר לך היות שאין כאן שום מסייח דעת הרי קודם כל צריך לדעת שישיבה בסוכה יש חיוב לישון בסוכה יש חיוב כל הדברים זה חיוב בסוכה אבל לא מברכים על זה זאת אומרת מה שתיקנו חכמים ברכה לפי רבנותם זה רק על אכילה לפי רבי שיטת הרמב״ם אז תיקנו לגמרי, תיקנו לגמרי ברכה על הכל אבל לפי רבנותם למרות שיש חיובים אבל החיובים לא אומרים שצריך לברך על זה רק על חיוב של אכילה מברכים אומר אבל כאן היות שהוא לא שיח דעת מהסוכה והוא כל הזמן היה בסוכה אז אפילו שיש כאן שתי אכילות אבל היות שהוא כל הזמן היה בסוכה לא צריך לאכול הפעם באכילה השנייה אז לא, לא מבעיה, לא רק לפי הרמב״ם. לפי רמב״ם ודאי שלא צריך ללכת עוד הפעם. למה? כיוון שהישיבה בסוכה גם מברכים, אז בשביל מה הוא פעמיים? הוא כל הזמן עוד לא בברכה שלו. אלא אפילו לפי שיטת החולקים אין פה היסח דעת. כיוון שהוא לא יצא מהסוכה ולא חזר, והוא כל הזמן שמה. אבל הלבוש מה אז מה אומרים? הלבוש אז אומרים בכל זאת, היות שעיקר הברכה הוא על האכילה ורוב בני אדם ככה נוהגים שמברכים כל אכילה ואכילה אפילו שלא יעשה יחד דעת הרי זה כאילו יש כאן כוונה נגדית שאדם מכוון לא לצאת ידי חובה עד הפעם הבאה זאת אומרת אני מברך השם בסוכה עד האכילה הבאה זה קורה אוטומטית זה ההסבר שהם אומרים בדבר הזה העלייה הרבה עושה פשרה בין הדעות ואומר שאם הוא יצא בחוץ אז אפשר לברך שוב אבל אם הוא לא יצא בחוץ הוא כל הזמן היה בסוכה אז לא יברך שוב פעם. זו פשרה שעושה האליה רבה. זו פשרה כזאתי שצריך להבין אותה. ההסבר בדברים שלו זה ככה. בואו נסכם רגע עם הכף החיים. כף החיים אומר לעשות כוונה נגדית ותמיד לברך. אפילו אם לא יצאת מהסוכה. כל הזמן תברך. איך? כשאני מברך לשב בסוכה במוציא הראשון אני מכוון לא לפתור את המוציא השני שיהיה בשרש בצהריים כוונה נגדית ואז היות שיש מחלוקת ראשונים עושים כוונה נגדית ואפשר לצאת לדריכובה זה דברי כף החיים לכאורה זה נשמע טוב כן איש ביביע עומר בחלק ט' סימן פא א' בהערות על מועד לכל חי פלאצ'י והוא מסכם שספק ברכות להקל הוא אומר בעין בכף החיים הוא צטט אותו ולא יותר קצת נחשוב על זה נראה שהכוונה נגדית פה היא לא פשוטה וזה בעצם מה שטוען הלבוש שזה יש כאן כוונה נגדית זה בעצם מה שהוא אומר אז ההסבר הוא כנראה הוא ככה צריך לחשוב איפה מרן אמר לנו כוונה נגדית במקום מחלוקת פוסקי? בסימן קע"ד מה שם מדובר האם יין של אבדלה פותר שער משקים או לא פותר שער משקים אומר מרן היות שיש לי מחלוקת תכוון לא לפתור שער משקים מה שאומרים כן פה הרי לפי רמב״ם זה ברור שאני כל רגע ורגע יושב בסוכה ומקיים את המצווה ואין לי פה שום מסך דעת ואין מקום לברכה שוב פעם מה יעזור עכשיו כוונה נגדית שאני מכוון מפורש לא לצאת ידי חובה אז מה אבל לפי רמב״ם זה כל הזמן אתה במצווה וכל הזמן אתה באותו מצב מה, מה יעשה לך כוונה נגדית לרמב״ם זה כמו שאומרים דבר מיותר לגמרי וזה לא דומה לשאר מקומות. לכן, פה הכוונה נגדית, לכן אמר אליה רבה את הפשרה הזאת, שאם הוא יצא בחוץ או לא יצא בחוץ. ברגע שיצאת לחוץ, יש פה איזה הפסק קטן, אז אפילו שבאמת לפי רמב״ם ההפסק הזה הוא לא כל כך נחשב, אבל יש פה הפסק, אז כוונה נגדית תעזור לי. אבל ברגע שאין פה שום כוונה, שום הפסק, שום דבר, ואתה כל הזמן בסוכה, כוונה נגדית, זה לא נשמע כל כך טוב. ככה זה כנראה ההסבר באליה רבה, שהוא רוצה לעשות פשרה שכזאת. למעשה, למעשה, בא נתניה כותב, מה זה נקרא יציאה מהסוכה כדי לחייב אותך שוב לשבת בסוכה? יש לנו ריטבה, הריטבה יש שם, הוא שיטה יחידה, מה זה יחידה? אף אחד לא מדבר בזה, רק הוא, וזו שאלה של חכמי דורנו איך להסתכל על הריטבה הזה. הריטבה אומר, ברגע שאדם בירך לשבת בסוכה והיה בסוכה, ויצא רגע וחזר, למה לא חייב לברך עוד הפעם? הרי דוגמה לדבר, אדם אכל תפוח ויצא לכיפת השמיים, יצא לבחוץ וחזר בחזרה. האם צריך לברך שוב? הלכה פשוטה שכולנו יודעים וזה ככה משמע שם בקע"ח שצריך לברך שוב יצאת לכיפת השמיים תחזור ותברך שוב מאוד קשה לבוא ולומר שלא לברך שוב. בהריד בא בה אומר שלא אומר שלא אומר מדין סוכה אומר סוכה ברגע שאני יוצא מהסוכה לבית זה בדיוק אותו דבר כמו כיפת השמיים. הבית כלפי הסוכה זה כיפת השמים זה, זה לא מקום של סוכה אז בזה שאני בירכתי שבסוכה והייתי בסוכה והלכתי לבית ואני חוזר שוב אני צריך לכאורה לברך עוד הפעם יושב בסוכה אומר הריטבה מכאן מוצא הריטבה ראייה חידוש גדול שיציאה לרגעים ספורים לא נחשבת ליציאה דרך חידוש מרעיש, ואחרוני דורנו מסתפקים איך להתייחס לריטבה הזה. הרב משה לוי לא רוצה, אומר שממה שרק הריטבה אומר דבר כזה, ואף אחד לא יודע להגיד את זה, בפשט השולחן העוך וכל הראשונים בקע"ח שיציאה לכיפת השמיים נחשבת להפסק. אז זה נחשב להפסק, מה זה החילוק הזה של כמה דקות או לקצת זמן זה לא נחשב להפסק, מובן? זה הרב משה לוי הלכה ברורה מביא את זה, אומר שנראה לו כן לפסוק כמו הריטבע. קיצור זה מחודש, הריטבע הזה הוא לא פשוט. וזה מעשים בכל יום, איפה אנחנו עושים את זה? בקידוש. בלילה הראשון. בלילה הראשון בירכנו בורא פרי הגפן, בירכנו יושב בסוכה. כמו שהשולחן ארוך אומר, בקידוש מברכים יושב בסוכה. מיד אחרי זה מה אנחנו עושים? הולכים ליטול ידיים. מה זה, זה לא יפסק? אכלת לחם קבצה שבירכת יושב בסוכה? על קידוש לא מברכים יושב בסוכה. אז מה, מה, איך יצאת מהסוכה? בזה שאתה יוצא מהסוכה זה הפסק, זה עוד הפסק שאתה עוד לא חלה המצווה, לא עשית כלום. לא אכלת קבצה, מעל קבצה לקחה בשב הסוכה. בירכת לשבת הסוכה על הקידוש ואתה נכנס, יוצא ונכנס, יש לך כאן תקיעה רצינית, איך אתה עושה את זה? במובן. זה, זה בעיה. אז באמת זה מה שהריתבה אומר שהמנהג הוא שמקילים בזה וזה הפסק קטן לא נחשב להפסק אבל אין לנו דבר ברור פה באמת להבין את הדברים כי פשט הדברים זה כמו שמרן משה לוי מראים שבאמת זה כן הפסק אז למה אנחנו עושים ככה בקידוש זה באמת אה, נקרא לזה קושייה מי אמר שפעם בזמן מרן היו מקדשים בסוכה קשה להגיד שלא יש לנו ראשונים שאומרים שהיו מקדשים לא בסוכה יש ספר המנהיג שומות קדום ובראשונים שמובאים בפסחים בדף קב בדין של קידוש מקום סעודה, הם אומרים שפעם נשים לא היו בסוכה, פעם סוכות היו קטנות, לא היו איזה סוכות גדולות. אישה שפטורה מהסוכה לא הייתה יושבת בסוכה, הן היו בבית. אז איך הם עושים קידוש? פעם גם לא ידעו קרוא וכתוב, לא ידעו לעשות קידוש לבד. אומר בעל הבית היה עושה קידוש בבית לנשים, והוא רואה את הסוכה מולו, וכך הוא יוצא ידי חובה, זה סימן רשע רע"ב. מרן אומר שאם אדם בקידוש במקום סעודה שאם הוא רואה את המקום של הסעודה בשעת הקידוש זה נחשב מקום סעודה. העריך בזה הרבה מאוד בספר פקודת אלעזר בן טובו בסימן רשע ע"ב. הוא היה פה לפני 150 שנה בירושלים. הוא אומר שהמנהג פשוט שככה נוהגים לעשות, מה קרה אצלהם? פעם נשים לא ידעו כוח טוב ולא היו יודעות לברך לבד. בבת כמה וכמה לא ידעו לעשות קידוש. מה הייתה עושה אישה שהייתה נהיית אלמנה ואין לה בעל? הייתה צריכה לצאת ידי חובת קידוש מהשכן, איך היא תצא ידי חובת מהשכן, לאכול להתארח אצלו היא לא רוצה, לא בא בחשבון כל החיים להתארח אצל מישהו אחר, יש לה בית שלה, היא רוצה לאכול לעצמה, אבל הקידוש שלו לא יודעת לעשות, אומר מה היו עושים, היא הייתה עומדת תחת החלון של השכן, ופותחת את הדלת של הבית שלה, שהיא תראה את המקום סעודה, שומעת את הקידוש ברחוב תחת החלון, והולכת מיד אחרי הקידוש לאכול בבית שלה קידוש סעודה אומר ככה היה מנהג פשוט בסדר זה בשביל אז רואים שיש בראשונים מצב שהיו עושים קידוש בבית אבל להגיד שמרן התכוון על זה ודאי שלא כי הרי מרן אומר שמברכים לשב בסוכה ואחר כך שהחיינו בקידוש אם אתה מקדש בבית מה שיכול להגיד זה שבסוכה, ודאי שאסור לך לשבת בסוכה כשאתה בבית לא, אין דברים כאלה אז ודאי שמרן הקידוש לא היה בסוכה אז מה הם עשו עם נטיית הידיים אולי הביאו להם בתוך הסוכה ליטול ידיים Okay, יש פה איזה משהו שלא ברור. איך שיהיה, לסיכום העניין, בזה שהשאיר חברים זה יעזור, אוקיי, okay, לפעמים זה עוזר, זה עוזר לעניין המוציא, זה עוזר לעניין המוציא ולעניין שאר דברים לא? אפשר, אתה אומר לי אפשר, נדע. אין לנו משהו למשש, וזה הריטבה טוען, יש פה משהו של ריטבה, ריטבה אומר לי, המנהג פשוט, הוא, הוא אומר טענה חזקה, המנהג פשוט שככה יוצאים ובאים. עכשיו מה זה שיעור יציאה שמסוכה כדי שתגרום לי היסח דעת של יציאה אחרי שבירכתי שבסוכה אחרי שאכלתי קבצה מתי אני נפטר ומתחייב שוב בעל התניא כותב שעה זה חידוש בעל התניא כותב צריך שיהיה הפסק של שעה כדי להתחייב עוד הפעם יצאת לכמה דקות אי אפשר שעה ככה הוא אומר יש לזה תשובה במנחת יצחק אדם שאכל סעודה שלישית הלך לפעמים ערבית במרוצה שבת, חזר מיד למי, להבדלה וסעודה רביעית, מתי יבר, צריך ללכת לשבת בסוכה או לא, הוא אומר זה בעיה שזה זמן קצר כמו חצי שעה ויש לנו בעיה איך להגדיר את זה, אז הוא אומר שיעשה כוונה נגדית, שיעשה כוונה נגדית שהוא לא פותר בסעודה שלישית את סעודה רביעית. זה, בעלה, זה מנחת יצחק ככה הוא אומר, אבל זה הרעיון של, ה, של היציאה של היסח דעת, שבסוכה זה צריך להיות שעה שלמה אז בסיכום העניין, כן, מה, טוב, כן, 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 כן אפילו שלא בערך שבסוכה יש ברכת המזון, כן, okay, יפה מאוד. בסדר? אז זה סיכום העניין, סיכום העניין זה שאנחנו אומרים ככה, שבאמת לעשות כבלה נגדית מסעודה לסעודה זה קשה לומר, אבל אם היה לו יציאה של אפילו חצי שעה, פחות משעה, בצירוף כבלה נגדית זה יעזור, אבל אם הוא לא עשה כבלה נגדית צריך שיהיה יציאה של שעה כמו שבבעלתניא. עליו וכי לחזור ולברך עוד פעם שבסוכה לא. ולעשות כמו כף החיים, לעשות תמיד קבלה נגדית, אפילו שאני כל הזמן בסוכה, זה מורכב לעשות את זה, כן? קצת קשה לעשות את זה. זה, זה סיכום העניין. עכשיו, יוצא לפעמים, יש לנו עכשיו ככה, משנה ברורה בסוף סימן תרל"ט, אומר שפעמים אדם יכול לברך רק פעם אחת בכל חג הסוכות ויושב בסוכה. צריך לזהר, לא לברך ברכות לבטלה, איך המדוגמה, אם הוא הולך להתפלל בב... בסוכה שבבית הכנסת. זו שאלה גדולה, האם כדאי להתפלל בסוכה של בית הכנסת או בבית כנסת? מבחינת הקדושה, ודאי שקדושת בית הכנסת היא מעלתה גדולה יותר. אבל מבחינת הסוכה כל רגע ורגע שאתה נמצא בסוכה אתה מקיים מצווה דאורייתא. התפילה בסוכה כל רגע ורגע זה דאורייתא, למה לא להתפלל בסוכה? ובאמת הרבה הנהיגו להתפלל בסוכה. אז אם התפילה היא בסוכה, במקרה כזה כמעט בבן אדם אין לו מצב שהוא יברך בסוכה. הוא בירך בלילה הראשון, ישן בסוכה שזה לא היסח דעת, זה חלק מהמצווה, הלך בבוקר להתפלל בסוכה של בית הכנסת, חזר לבית שלו, אין לו לשב בסוכה. כדי להגיע לשב בסוכה הוא צריך ללכת לאיזה שיעור תורה או משהו, לצאת מהסוכה איזה שעה, ואז הוא מתחייב. על הבכיר לא. מה? בסדר, שאלות. זה, זה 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 נדבר על זה זה לא, הרב רייבך זה חידוש הרב רייבך זה שאלה להבין אותו נעזוב את זה אבל המצווה שון בסוכה זה לא היסח דעת להגיד ששונה בסוכה היסח דעת זה ודאי שלא בא בחשבון זה חלק מהמצווה בסדר עכשיו אז זה צריך להיזהר שאדם לא יגיע למצב כזה עכשיו יש לנו שאלה כזאת נחשוב רגע יש מחלוקת אחרונים מה הדין סוכה לסוכת חברו נחלקו בזה בעל התניא ואחיי אדם אדם שאוכל בסוכה שלו, ואחר כך הולך לאכול בסוכת חברו, ולא היה דעתו מראש על זה. הוא, הוא מברך ברכת המזון פה, הולך לאכול בסוכה של חבר שלו, הוא מזמין אותו, אומרים לו טלפון, בוא אליי. אומר, אין בעיה, אני מגיע. מברך ברכת המזון, הולך. האם צריך לאכול עוד פעם שבסוכה? בסוכה? בעל התניא אומר שכן, זה כמו שתי מצוות נפרדות, כמו שתי ציציות. תבש את הציצית, אחר כך אתה מוריד, לו לובש ציצית אחרת, תברך. אבל חיי אדם אומר שלא. זה גדר של היסח דעת מסוכה אין פה היסח דעת סוכה לסוכה זה לא צריך לברך אחרוני דורנו גם נחלקו הרב אייבך אומר צריך לברך הרב ידע אומר לא צריך לברך ככה שזה מחלוקת מאוד גדולה סוכה לסוכה כל המחלוקת ביניהם אם צריך לברך בסוכה השנייה אבל לכולי עלמא היסח דעת אין פה זאת אומרת שאני יוצא מהבית שלי והוא הולך להתפלל בסוכה של בית הכנסת אני לא מחפש עכשיו לברך על הסוכה שבתקסטר יושב בסוכה שזה מחלוקת אלא זה רעיון אם אני צריך בבית שלי שוב לברך בזה שאני חוזר לבית אני אומר אין פה היסח דעת אתה יצאת מהסוכה שלך עברת לסוכה אחרת אפילו אם שם יש דין שצריך לברך כמו בלתניה יושב בסוכה זה עניין אחר ואני לא אכלתי שם אז אני לא בירכתי אבל היסח דעת אין לי פה בסך הכל הייתי בסוכה לכן גם בלתניה יודע שבמקרה כזה אני חוזר הביתה אני לא אברך לשם בסוכה בסדר? מחלוקת, מה אתה רוצה להכריע, נראה לך כמו בעל התניא, אני רואה, אין בעיה, יש חולקים, אתה יכול להסתבך, מחלוקת זה מחלוקת, אין מה לעשות עם זה, בסדר? <עוד> לא מברכים כמעט, זאת אומרת, יש מצב, אם אדם באמת שומר מצוות סוכה, וכל הזמן הוא היה בסוכה ולמד בסוכה, ומה שלא עשה בסוכה, יש מצב שהוא לא מברך יושב בסוכה, הוא בירך, זה הפוך, עיקר מצוות סוכה, אם אדם קיים מצוות סוכה כהלכתה, אז הוא בירך כמה שפחות יושב בסוכה. למה? כי כל הזמן הוא היה בסוכה, הוא לא צריך לברך לשבת בסוכה. אבל לא מברכים רק על הסעודות, היות שיש באמצע, זה שהערכנו שיש באמצע אין נסח דת, לא מברכים עוד הפעם בסעודה הבאה. בסדר? לא מברכים לשם בסוכה שוב פעם, זה הלכה פשוטה. וכולם פוסקים את זה, שההלכה היא שכמו מגן אברהם לא לברך. אנחנו עושים כוונה נגדית, ברגע שהוא יוצא יציאה קצרה, פחות משעה, בידת המראש, אז אני אומר, תעשה כוונה נגדית, אבל פחות מזה, אנחנו לא מברכים, יושב בסוכה. כי עיקר מצוות שבע בסוכה, עיקר הרמב״ם זה העיקר, שכל עיכוב בסוכה צריך ללכת עליו ויושב בסוכה. מה שאנחנו לא פוסקים ככה, כי נהגו כרבנו תם. בואו נחשוב קצת איך זה עבד. הרמב״ם והגאונים זה שיטה אחת, וכנראה נהגו ככה מאז אצל ספרד. בא הטור והראש הביאו איתם את מנ... ההלכות של אשכנז לספרד הם הביאו את שיטת רבנותם המחודשת לספרד ששם הוא אומר לא צריך קבצה אז התחילו בספרד הראש התחיל להנהיג מנהגי אשכנז בספרד ואז התחיל להשתנות ההלכה אז זו הלכה שהשתנתה עם הזמנים נהגו, אומר הראש נהגו כמו הטור כמו... אומר נהגו כמו רבנותם זה לא שבאמת בספרד הקדמונית בזמן הרמב״ם נהגו כרבנותם הם כנראה גם לא ידעו מזה בכלל זה קרה אחר כך זה משהו שיתנה, זה, זה קורה הרבה בפסיקה שהיו מנהגים שהשתנו פתאום ב, ב, ברוח האשכנז שהראש הביא לספרד את הדברי התוספות ודברי דברי רבנו אותם אז קרה ככה שינוי איך שיהיה זה הלכה למעשה אנחנו חוששים לשתי השיטות ולא יכולים לפסוק כשיטה אחת אבל עיקר הדין זה יותר כמו הרמב״ם שכל רגע ורגע שאתה בסוכה אתה יכול לברך עכשיו בסוכה ולכן אין לי פה היסח דעת אין לי פה מצב לברך שוב פעם ושאל תעשה עדיף. עכשיו יש לנו שאלה גדולה עכשיו בנוגע לאכילה אדם שאוכל בסוכה כמה צריך לאכול כדי להתחייב מעל קבצה קבצה עצמו פטור אבל אנחנו יודעים שזה קבצה בלא קליפתה כמה זה קליפה של בצע? רב חיים נאי אומר בין שלוש גרם לשש גרם אז לחומרה לכאן ולכאן מה זה אומר? הבצע של היום אחרי שהדירם ירד זה חמישים חמישים גרם תוריד את הקליפה שש גרם אז עד ארבעים וארבע גרם מותר לאכול מחוץ לסוכה בסדר? זה לאכול מחוץ לסוכה ארבעים וארבע גרם אתה פטור יכול לאכול כמובן בנפח ולא במשקל כן? זה 44 גרם, חכה אני אשב לך את הנפח. ולחומרה, לברך שבסוכה, עד שאני לא מגיע ל-57-58, ושמונה, אלא ארבעים ושבע, לא יכול לברך שבסוכה. אני חושש לקליפה של השלוש, אז צריך שיהיה יותר מקבצה, אז זה 57-58, חמישים ושמונה, רק מובן? אז מ-40 ועד 44 מותר מחוץ לסוכה, וכדי לברך שבסוכה צריך שיהיה 48 זה יש מי שאומר ש... שהחיוב לאכול בסוכה הוא פחות, שזה שליש ביצה, שהקליפה של הביצה היא שליש ביצה. רב חיים עיני אומר זה לא מציאותי, הוא מודד, הוא אומר לך איזה שליש ביצה? זה סך הכל שוקל בין שלוש לשש גרם, מה אתה רוצה? ומי שאומר את זה זה כל הפוסקים הקדמונים, זה הנודע ביהודה, חתם סופר, והרשש בכוונות של חנוכה, מדבר בזה גם באור לציון במבוא שלו, חלק ב', והוא פוסק ככה. הוא אומר שהקליפה היא שליש בצע, כולם פוסקים את זה. נראה. כנראה שההסדר הוא בין המשקל לנפח. רב חיים נעים מדד במשקל, כך קליפה של בצע היא לא שוקלת הרבה. אבל מה הם מדדו? הם מדדו לפי נפח. אם אתה לוקח קליפות של בצע ומרסק אותן ושם אותן בכוס, אז זה כאן יכול להגיע לשליש בצע כנראה. לא, סתם, אתה לוקח... לא, איך מודדים? לוקחים כוס. לא, פה עכשיו לא, קח ביצה, קח כוס חד פעמי, שים ביצה בפנים. תפתח את הביצה, שפוך אותה בפנים. קח את הקליפות, תרסק אותם, שים בכוס השנייה. שים אחד ליד השני, זה מגיע לשליש? כלום. מה? מה? כלום. הקליפה של הביצה לא תופסת נפח? יש לה נפח גדול. זה כתוב ברש"י, מה אתה רוצה? עד השמש הוא אומר. רש"י בבשלח, מה הקשר? לא, זה סגולי, זה סגולי, כן, זה משהו אחר. עכשיו, זה, זה אולי הסבר בדברי הפוסקים, שהפוסקים אמרו לי שהקליפה של הביצה היא שליש ביצה, זה בנפח ולא במשקל. יכול להיות. אני לא, אני משער. אבל בואו נחמיר כמו רב חיים נאי אבל קחו לכאן ולכאן לפי, שאומרים, לפי אלה שאומרים שזה שליש בצע אז כמה זה? חמישים תוריד מזה שליש? שבע עשרה תוריד לא שבע עשרה כמה זה חמישים פחות שבע עשרה? שלושים וארבע? שלושים ושלוש כמעט זה לא הכזית זה? כזית זה עשרים פחות מה? לא חיה חיה ביצה חיה חיה, שאני אומר ביצה, הכוונה ביצה חיה, לא ביצה קשה. ביצה בלי קליפתה או עם קליפתה, כל השיעורים האלה זה חיה, ביצה חיה בשלב זה. כשאתה מרשן אותה זה מוסיף לו משקל, המים נכ... מוסיפים לו משקל. בסדר? אז זה, זה באופן עקרוני. עכשיו, בנוגע לאכילת עוגות, אדם שאוכל עוגות, בכמה מתחייב שבסוכה, אז יש כאן חידוש גדול של מי? לא. אז קודם כל זה 200 ולא 216, 24, כי הדירם ירד. אם הדירם ירד בצעיר 50, אז זה ככה. אתה רוצה לדבר על הנפח? זה מעניין אותך, אני ראיתי. הנפח, יש סתירה בפסקים של סבא, שלא הבנתי אותם, לא אף אחד לא הבין אותם אף פעם, והדודים שלי נחלקים בזה בין ילקות יוסף להלכה ברורה. בהלכה ברורה פשוט לא שולחים לפי נפח, וילקות יוסף פשוט לא שולחים לפי משקל. וסבא ברור שאמר ויש גם הקלטה ששואל אותו הרב אבוטבול בשביל הבית הוראה ביום כיפור איך לתת שיעורים הוא אומר לו לפי משקל ולא לפי נפח איך יכול להיות כאילו לקולה זה קולה ביום כיפור אתה נותן לחולה לאכול שלושים גרם הוא אומר לך בנפח. איך יכול להיות מה בספר שלו בשו"ת חזון עבדיהו הוא מביא שג'רמב"ם ר"ן וכל הראשונים סוברים נפח איך אתה יכול לבוא ולהקל ביום כיפור לפי משקל מעולם לא הבנו אותו השנה הגעתי להבנה. מי ששאל אותו את השאלה הזאתי זה הרב עטרת פז, הרב זביחי. הרב זביחי שאל את סבת השאלה הזאת. הוא אמר לו, כמה שיעור? הוא אמר לו, שלושים גרם, שלושים גרם. הוא אומר לו, משקל, משקל. הוא אומר לו, איך יכול להיות? תמיד אנחנו אומרים נפח, פה יום כיפור, מה קרה? הוא אמר לו, הסבר נפלא. אני חשבתי על זה, אבל זה לא פשוט. כמה זה השיעור של ככותבת? השיעור של אכילה ביום כיפור, השיעור שלו זה ככותבת. כמה זה ככותבת? בלשון חז"ל, פחות מקבצה. נכון? ככה כתוב? תרש י"ח. נראה בפנים. מה? פחות מקבצה. לא, לאט לאט, לאט לאט. לא. לא להתבלבל בלשונות. אנחנו צריכים לדעת כמה זה ככותבת הגסה. תרש י"ב ויש י"ח. רש י"ב. רשת בית מכתור נקרא בפנים והכל מסתדר. האוכל ביום הכיפורים הוא פחות מקבצה מעט. חייב. אז כמה זה קבצה בלי קליפתה? כמה זה מחלוקת? בוא נלך. לפי סבא אמרנו, לפי רב חיים בני 44, ולפי האור לציון וכל הפוסקים כמה? 33. בסדר? זה ביצה. פחות מזה חייב. תוריד שתי גרם חייב. זה לא פחות מקשיאור. אז בוא ניקח, לדעה הכי מקילה 44, בסדר? 44, תוריד מזה שתי גרם, כמה הגעת? נגיד 42, 40, תגיד לך 40. עכשיו, מה, מה האמת? אומרים לחולה לאכול 40? לא. הר"ן מביא לי, וככה מביא את זה על שולחן ערוך אחר כך בתפשוט ח', שהמנהג לתת לחולים שיש בו סכנה שני שליש בצע. למה יש מנהג כזה? לא יודעים. כנראה שחששו גם, גם בעיה של נפח ומשקל וחששו שלא ידייקו המשקלות או משהו הורידו את זה לשתי שליש אז עיקר הדין זה ארבעים ושתיים ארבעים גרם פחות מקבצה ועוד פחות פחות זה חייב ועוד פחות מזה זה עיקר הדין מה שנהגו שתי שליש ביצה אין לי בעיה זה מנהג וככה הלכה אז לכן כמה זה שתי שליש ביצה עכשיו בוא נעשה חישובים כמה זה שתי שליש ביצה 44 וארבע ארבעים וארבע, שתי שליש. שלושים ואחת, שלושים, שמים ותשע. כן, שלושים. זה אמרו לי שלושים, מפה זה יצא. זה לא מדין כזה, רק לא להתבלבל. זה שתי שליש ביצה. הסבא אומר, אתה יודע מה, נכון, צריך שיהיה לפי נפח. כך הוא אמר לרב זביחי. אמר לו, באמת הולכים לפי נפח. אבל לא אכפת לי להגיד לאנשים משקל, למה? כי האמת היא ארבעים וארבעים ושתיים. אז הפער הוא לא אמור להיות כזה גדול בין המשקל לנפח. לכן אני אומר משקל, הסתדרנו, סוף סוף הבנתי מה הוא רוצה. לא, זה לא היה מובן, ואבא מאוד טמא על זה, אומר איך אתה יכול ביום כיפור לבוא ולהקל לי שהולכים לפי משקל, תביא את מה שלך להגיד, איך אפשר להגיד את זה? זה ההסבר. מה? לא, יש, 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 אנשים לא יודעים אבל צריך לדעת, אבל זה לא ההסבר כל כך נכון, למה? כי בלחם ובלחמניה כמו שכותב חזון עובדיה אז זה האם תדחס למשהו אחר? אבל כל עוד שלא דחסת, הוא אומר שאדם יכול לאכול בחזון עבודה, חכמנייה שלושים גרם. לחמנייה שלושים גרם, יש בזה נפח עוברת ארבעים וארבע. כמה זה שיעור של פצוף גנין משתערת כמות שיעור? זה דברי התוספתא בסימן תפ"ו. כמה השיעור שלו? למקלים ביותר זה פחות משתי שליש, הרב משה לוי חישב את זה, שמונה עשרה גרם, מתוך שלושים שמונה עשרה, אז כמה זה פחות, אז אם אני אוכל שלושים, הגעתי לארבעים וארבע? כן, אתם הבנתם את הבעיה? בלחם זה ממש בעייתי, בשאר המקומות הנפח והמשקל לא אמור להיות כזה פער רציני יותר משליש, אבל באמת בלחם ולחמניה זה כן, זה עדין, זה בעייתי, יש לנו נפח גדול מאוד בסדר? מובן. אז, אבל אנחנו מבינים כבר את הכיוון, שבאמת הולכים לפי נפח. ולמה סבא אמר לפי משקל? זה מסיבה אחרת צדדית, זה לא שזה אליבא דאמת. הכל מסתדר, ברוך השם סוף סוף הגענו להבנה מסוימת בעניין. נחזור לעניינים, אבל באמת הולכים לפי נפח. מה עכשיו עוגות? בא הרב הגדול, הרב חידא אומר לי בעוגות לברך על כמה? שלוש ביצים, לא צריך ארבע ביצים, כן? זה <קודם> טוב. שאומר ששלוש ביצים ולא ארבע ביצים. נשאלת השאלה למה. בכוודת בהתחלה נשאר בצורך עיון עליו, אחר כך בחזון, בחזון לבדיה הבין אותו. אומר שצריך לומר שיש פה ספק ספקה. לחייב לי לשבת בסוכה במקרה כזה. מה הספק ספקה? שמהלכה כמו הרמב״ם והגאונים, שזה רוב הדעות. שמה? שצריך לחכות כניסה בסוכה. ואפילו אם תאמר שלא, שמהלכה כמנדאמר ששלוש ביצים זה השיעור כדי אכילת פרס, בסדר? זה ככה ההסבר בדברים. אם ככה, יש כאן קושייה שקשה לענות עליה. אם אתה עושה ספק ספקה, אז גם על עוגה כזית וכבצע, כבצע עוגה, גם תווכ יש בסוכה. הרוב האחרונים, ובראשם המאמר מרדכי והמשנה ברורה פוסקים, שעל עוגה, וככה אשכנזים עושים, עוגה יותר מכבצע, מברכים יש בסוכה. אנחנו פוסקים להלכה ספק ברכות להקל ולא מברכים כמו הרב חידה אבל אתה לא יכול להתחמק שזה מחלוקת איפה הלך ספק ספקה תעשה ספק ספקה ותברך נכון? למה אבל בדאורייתא עושים אז למה החידה עשה פה? לא כן אני אוכל בסוכה מצד דאורייתא אתה עכשיו אוכל בסוכה זה מצד דאורייתא אז למה החידה אמר לי בעוגה 150 גרם העדה אומר לי 150 גרם עוגה לשבסוכה, ספק ספקה. אתה עושה ספק ספקה? אז גם בכזה, בעוגה תברך. יש לך גם ספק ספקה. שם ההלכה שכרמב"ם, ושם בכניסה, ושם קבצה של עוגה. חייב. וזה רוב השיטות גם. מה? צריך לומר שהחידק כאן לא התכוון לספק ספקה רגיל, אלא ספק ספקה מיוחד. הרעיון הוא פה של השיעור של שלוש ביצים או ארבע ביצים זה ככה זה שלפי לפי מי יש שם מחלוקת רמב״ם ורש"י סבא אמר סימן לזה רמב״ם השם שמו משה אז זה שלוש אותיות הרמב״ם סובר שלוש ביצים זה אכילת פרס ורש"י השם שלו שלמה כן שלמה זה ארבע ביצים מה הלכה מרן בהלכות יום הכיפורים הכל זה בדאורייתא, יום הכיפורים, שיעור אכילת פרס, יש שאומרים ארבע ביצים ויש שאומרים שלוש ביצים. שלוש ביצים זה יותר אמיתי, יש ויש הלכה כוויש, זה האמת, שלוש ביצים. מה שאנו פוסקים לחומרה ארבע, אין בעיה, גם מרן בחותם כיפור החמיר אחר כך בתפשוט ח' לכתחילה ארבע. אבל עיקר הדין, הריף והרמב״ם, שתי עמודי הוראה, זה שלוש ביצים. עיקר הדין זה שלוש ביצים, לחומרה זה ארבע ביצים. אותו דבר גם פה. כניסה בסוכה לברך כל פעם שנכנסים כמו רמב״ם וגאונים זה עיקר הדין מה שאנחנו פוסקים כרבנו תם זה מנהג מחמירים אבל זה לא עיקר הדין עיקר הדין יותר כמו הרמב״ם אז זה צירוף שתי הדעות שזה רוב הראשונים ועיקר הדין לכן החידה אמר לברך זה לא סתם ספק ספקה, זה, זה שתי, שתי כל ספק בפני עצמו הוא, הוא, הוא משקל כבד לברך חומרה בעלמא אנחנו אומרים סבל לא לברך בצירוף אז הוא, זה משקל אבל בשאר ספקות עדיין אני נשאר במחלוקת ואני לא עושה ספק ספקה בעניין של כניסה בסוכה זה להסביר את הדברים בדבר הזה עכשיו יש לנו ספק גדול כאן למה באמת לא נעשה ספק ספקה בדאורייתא הרי יש לנו את תרומת הדשן בהלכות ספירת העומר אדם שספק ספר ספירת העומר ממשיך לספור בברכה הרוב האחרונים הסבירו מה ההסבר. ספק ספקה מה ספק ספקה ההלכה, שם הוא ספר, ושם? שמוספר ושמוספר ושם כל יום יצא בפני עצמו ובדאורייתא, מנדא אמר דאורייתא כי על ספירת העומר מנדא אמר דאורייתא עושים ספק ספקה נכון? אז אם שמע, אתה עושה למה פה לא תעשה ויאללה ותתחיל ברך הלוגה, למה אתה כזה מחמיר עליי ולא מוכן לעשות פה ספק ספקה הדבר יובן סבא מדבר בזה במקום אחר בהליכות עולם בהלכות ציצית אומר מה הדין לשיטתו סבא יש לו שיטה שמצרפים את רבנו תם לספק ספקה אומר מה הדין אדם בבין השמשות לא הניח תפילין היום ונזכר בבין השמשות הצליח להשיג תפילין בבין השמשות. הוא אומר סבא אומר עם ברכה. סבא אומר עם ברכה. תפילין? אז הוא אומר יניח בברכה מספק ספקה. שם ההלכה, שם איזה יום ושהלכה כרבנו תם. הוא יחיד בזה בסדר אבל ככה הוא פוסק. הוא מצרף את רבנו תם מספק ספקה. אבל הוא אומר מה הדין בטלית? ציצית חתן או ביום כיפור בבין השמשות אומר שלא יברך. למה? הוא אומר זה מצווה קיומית ולא חיובית. אין לך חיוב לבוש ציצית. אז היות שאין חיוב, הוא לא רוצה לשמוע על זה שצריך לברך על זה בבין, הש... בבין השמשות. מתי כן? הוא אומר תפילין, יש לך חיוב להניח תפילין. אז זה חיוב, זה לא קיומי, זה חיובי. בחיובי אז הוא אומר יברך. זה חילוק שככה סבא פוסק, מובן? עכשיו אני מבין את הלכות סוכה. ואיך יש חיוב לאכול בסוכה? אין חיוב, לכן לא עושים ספק סקה, בדאורייתא מובן, בסדר? הפאזל מתחיל להיות מובן, כן? אבל אבא הקשה, זו קושייה גדולה. אם ככה, למה נהגו לברך על ברכת כהנים בבין השמשות ביום הכיפורים? יום כיפור בבין השמשות מברכים אה, ברכת כהנים, למה? וכי זה חיוב לברך ברכת כהנים? לא. הרי שולחן אורך פסק בק"ח, ס"ב שאם כהן עשה כפיו פעם אחת ביום לא חייב לשאת כפיים יותר ואפילו אמרו לו בוא תעלה לא חייב לעלות ולא עובר על עשה כל מה שהם מברכים שוב פעם זה מצוות עשה קיומית ולא חיובית כמו ציצית זה טוב למה לא אבל לא מחייבים אותו אז איך אתה מתיר לי בבין השמשות אתה אומר לי ספק ספקה בדאורייתא זה חבדת חלק ו' אומר לברך בבין השמשות למה מה קרה? הרי זה, זה סותר לפסקים האחרים, ככה אבא שואל. ולכן אבא פסק להקל בהכל. דעתו גם בציצית, ובכל מקום צריך לברך בין אשמש... גם אם צריך אז יישאר לו קושייה על סוכה. אז סוכה גם צריך, על עוגה גם. מה תעשה? כן, הוא נתקע פה. בקיצור, יש פה איזו קושייה להבין את הדברים. לא לאכול זה הכי טוב, כן. אין בעיה, לומדים הלכות רק, בסדר. באמת, מובן, יש פה איזו תקיעה רצינית. אולי יש חילוק בזה, לנסות אולי, אבל לא שזה כזה חילוק ברור. בציצית, היסוד שלו זה רשות. אתה לא חייב לבוש ציצית. באותו דבר, אבל מה שאין כן, בברכת כהנים, היסוד שלו חובה. יש חובה, כשיצאתי כבר ידי חובה, אבל היסוד של ברכת כהנים הוא חובה. לפי זה, בסוכה, גם היסוד שלו חובה. שצריך, ל... בלילה הראשון צריך, יש מצעת סוכה חובה אז לכן, לפי זה גם ב... בסוכה היינו צריכים לעשות ספק ספקה בדאורייתא. בקיצור, אנחנו תקועים בזה ומה המסקנה? שבל תעשה עדיף. אז אם אני הייתי כהן בבין... בנעילה הייתי בורח בבין השמשות, כן? לא הייתי רוצה לשאת כפיים, מה אני צריך את הבעל הגן הזה? כן, זה בעיה. בסדר? זה אפשרי שהוא יצא ידי חובה מכהן אחר. כהן אחר עולה והוא סומך שלו את הרבנים שלו שהוא פוסק עליהם, הוא אומר לו תכוון להוציא אותי. זה אפשרי. זה מצוי גם בהלכות אחרות. יש דבר כזה שאדם שרצח בשוגג לא יישא כפיו. לא עלינו אדם נשא תאונה אפילו בשוגג ולא במזיד. לא יישא כפיו וזה הלכה מאוד קשה ויש בזה הרבה בושות. הוא כהן, הוא עולה ראשון בספר תורה, והוא לא עולה, לת, לה, הוא לא עולה לזה, לא עולה לכהנים. וכולם קולטים, ש... וזה לא פשוט, זה בושות. אני מכיר כהן כזה, הוא עבר דירה מיוחד, במיוחד, מהמקום שהוא גר, למקום אחר שלא מכירים אותו, שלא ידעו מה הסיפור הזה. וזה בעיה, איך הוא עולה כהנים. האם הוא יכול לעלות כהנים? מרן מחמיר בזה מאוד, שלא מועיל תשובה. מרן אומר, לא מועיל תשובה. אבל לומדים את זה עם דוד המלך ידך דמים למה הוא לא בנה את בית המקדש <laughs> אז אומר לו בגלל שהוא שפך הרבה דם זה בדברי הימים כתוב כן שאמר לו נתן אבי בהתחלה כן אתה תבנה לי את הבית וזה אחר כך כשבחור שלח נתן לאבי אומר לו לא הוא לא יבנה למה בגלל שהוא שפך הרבה דמים <laughs> אז מה דוד המלך עשה מצווה בשפיכת הדם שלו גויים מלחמה וזה כאילו מה תגיד זו שאלה באמת על גויים, מלחמה עם כהן כדאי לא להתגייס כי מדוד המלך הוא הרגויים, לא הרג גויים, לא רק יהודים ואפילו האחי, אתה רואה שיש לו בעיה חווה דעת מאוד נדחק בזה בעיירה ליישב את זה, מה עושים עם זה? אה, זה דרשות, דרשות, זה לא מה שכתוב, כן, זה דרשות יפות, כן, זה דרשות שעל החשבון של הזה, כן, אבל זה לא מה שכתוב בפסוק, הפסוק יותר שמשהו, מה מש, שגם במצווה לשאת כפיו זה משהו מיוחד. יחה ודעת הוא אומר שכן יישא כפיו וזה לא פשוט. בקיצור, אם הוא יכול כהן לא ללכת לצבא תבוא עליו ברכה. לא שואלים אותו. לא אתה לא יודע להכיר את המדינה פה מה? כל דבר צריך להסתדר מה אתה? כאילו הכל בסדר. כל כמנהג המדינה. טוב נחזור לעניינים אז מה אמרנו? אמרנו שדוד המלך לא יכול לבנות את בית המקדש עכשיו האם מועיל תשובה לאדם שנושא כפיים רצח את הנפש? אז באמת רוב הראשונים אבי הבית יוסף שמועיל תשובה. הכמרא נחמיר סבל ואומר שלא מועיל תשובה. נפקא מינא אם הוא עולה יחד עם כהנים אחרים שהם יברכו ויפטרו אותו והוא יברך הוא ירוויח מצוות דאורייתל הרבה ראשונים מועיל תשובה והוא יכול לשאת כפיו אז הברכה, ברכה לבטל, יש לי בעיה איתו, אבל לא יותר מזה. אם הוא נושא כפיים בלי ברכה, יש לי בעיה עם זה. החמיר נראה רק בגלל הברכה, אז אם הוא עולה יחד עם אחרים, שיצא מהם ידי חובה, ולא נורא. ככה נראה לי. זה היה וגם זה אימה מעצמו, בושה גדולה, כאילו, סוף סוף הוא עולה לדוכן מדי פעם, אז זה נראה אחרת כבר. זה בושה מאוד גדולה, ממש. זה לא פשוט. זה בושה מאוד גדולה. שכהן לא נושא כפיו כולם צריכים לדעת שהוא פעם עשה תאונה והרג מישהו זה לא פשוט לא פשוט כדי כך שאני ראיתי גם פסיקות של רבנים שמקילים לו לעלות משום בי כבוד הבריות ככה גם ראיתי כאלה רבנים שהתירו אתה יודע שרבי עומר על ג'ון אמר שכן אתה יודע נכון בסדר אבל זה נגד מראה אני לא אמרתי לך שאני אפסוק את זה אני אמרתי לך מה רבנים אחרים פסקו אבל אני הרווחתי בזה שיש כהנים אחרים שהוא יעלה, זה דבר גדול. כן? אז הוא צריך להתפעל בבית הכנסת שתמיד יש שם כהן אחר. שהוא לא יהיה כהן יחיד. סביר. אם יש שם כהן אחר, הוא שימהר לצאת מבית הכנסת לפני הזמן, והוא ממהר וזהו. הוא ימצא את התירוצים שלו, אין מה לעשות. אבל זה פתרון. שהוא יוצא דוחה ממישהו אחר, זה קצת פתרון. טוב, אנחנו באים להלכה האחרונה, מה שנספיק. יש לנו שאלה עכשיו בנוגע לאטריות. מה הדין באטריות? אדם אכל אטריות קביעות צעודה. בוא נגיד עכשיו 200, לא 150, 200 שלא נסתבך, האם יווה שבסוכה, גינת ודים אומר שכן, וכך פסקו כל הרבנים, מי זה כל הרבנים? וסמבה בחזון ובכוות דעת, ואחר כך גם כן האור לציון, הרב מרדכי אליהו, וכל הרבנים ככה פוסקים, מי עוד יש לך? לא, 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 פה עכשיו אני אחמיר, אני לא, אל תתפוס את שכולו טוב, אפילו על 200, לא, אני שלוש ביצים על עוגה, בוא רגע, בוא נלך איתך עד הסוף מאתיים אפילו, מה הדין. אז כל הרבנים, בסיכום להלכה, ככה הם אומרים לברך. מישהו עושה ככה, אף אחד לא נוהג ככה, נכון? המנהג לא. מקרונים זה, זה שוקל הרבה. אצל אחת-אחת מקרונים אתה מגיע לזה. מאוד שוקל הרבה. אף, היום המנהג לא ככה, למה? אבא אמר דבר מעניין, הביא לי את דברי דבר, רב דוד טהרני. יש לו תשובות, דברי דוד חלק א', סימן מ'. הוא פורח את זה יפה מאוד. הוא אומר אין שום ראייה מהרב גינת ורדים הרב גינד ורדים לשיטתו הוא אוחז בהלכות ברכות שמי שקובע סעודה על תבשיל שזה אטריות או קוסקוס מברך ברכת המזון בסוף הוא שיטה יחידה שלא נפסקה אנו לא פוסקים אותו לשיטתו שמברכים ברכת המזון אז ודאי שלשיטתו גם מברכים יושב בסוכה איך לא שמתם לב מה הדמיון כפה חיים הוא הראשון שהביא את זה ופסק את הגינת ורדים הזה אז הגינת ורדים פסק את זה והכפה חיים וכולם מעתיקים אותו ופוסקים את זה להלכה אבל אומר עבוד דוד טהרני לא נכון זה לא דומה אל תביא לי את הגינת ורדים הוא לא ראייה הוא לא פונקציה כמו שאומרים למה? הוא לשיטתו מברכים את זה ברכת המזון אבל להלכה שאנחנו אומרים שאפילו קבע סעודה לא לברך אז זה כמו עוגה יותר מקבצה שלא מברכים מה שמברכים ברכת המזון, שזה קביעות צעודה של עוגות, אה, מברכים יושב בסוכה. מה שלא מברכים יושב בסוכה בעוגות, לא מברכים לא ברכת לא המזון, לא מברכים יושב בסוכה, נכון? הקנו בשלוש ביצים מאיזה סיבה, נכון? הסברנו את זה. אבל צריך, זה קשור להלכות ברכת המזון. אז, אז הכל מובן, הגינת ועדים לשיטתו, מה לנו יהיה ראיה לכן, שב ואל תעשה עדיף לא לברך על מקרונים יושב בסוכה. יפה נכון והמנהג פשוט ככה אה רק אתה כן אני אמרתי שכל הרבנים פסקו את זה והעולם גם לא קיבל את זה רוב העולם אוכל מקרונים לא בחשבו בסוכה נכון לא משנה כן לא באתי להגיד הרבה כן לא פסקתי הלכות מצד מנהג אבל אני אומר מצד המציאות בשטח זה טענה יפה וחריפה אין בעיה קיבלנו את הדברים ולכן שב תעשה עדיף, לא לבח שבסוכה על מקרוני. כן, קוסקוס, קוגל, קוסקוס, כולם אותו דבר, לא לבח שבסוכה. אבל בעוגות, בעוגות 150 גרם. לא, רק ארבע. לברכת המזון הפסיקה היא ארבע. לסוכה שלוש. ארבע ביצים וזה, 150 גרם או 200 גרם? לברכת המזון אנחנו מצליחים עוגות 200 גרם. כן, תלוי איזה מילוי, בורקס בלי המילוי, אבל רוג הלך לזה כן, כן, כשנגיד שלא, לשבע סוכה כן, כן, חמישים כבר, מאה חמישים, מאה חמישים ושתיים, מאה חמישים ושתיים מוגות, אפילו פחות, כי הולכים מפי נפח, כן, תדע מה שאתה אוכל, תלוי מה אתה אוכל, אם זה נפח אז זה לפי נפח, כן יהיה לו על המחיה ולשב בסוכה. זה המקרה יחיד של הקונפליקט הזה. אבל בנוגע לשאר ההלכות זה תלוי בברכת המזון. בסדר? זה ככה יצא לנו קל והכל הסתדר. עכשיו בנוגע לשב בסוכה, מה כדאי לברך קודם? האם כדאי לברך את זה, למשל עכשיו יהיה לנו שבת. האם כדאי בקידוש לברך לשב בסוכה או כדאי בהמוציא? כל מה שדיברנו עם הריטבה והבלאגן הזה נראה להעביר את הברכה מהקידוש להמוציא. להפסיק לברך בקידוש. זה מחלוקת <laughs> בהבנת דברי התז בין הפרי מגדים לבעלתניא בחזון עבדיה הביא את זה הפרי מגדים הבין בדברי התז שצריך לברך בקידוש הבעלתניא הבין בדברי התז שצריך לברך בהמוציא סמוך לאכילת לה, הפת לפי מה שדיברנו עם הריטבא שיש בו בעיה של הפסק השב ואל תעשה עדיף תעביר את זה להמוציא דבר שני יש לנו בעיה פה עם הנשים הנשים רוצות להרוויח מצווה שהיא שבעה בסוכה נכון שנשים פטורות ממצוות עשה שהזמן גרמה אבל זה דבר גדול שהן עושות זה דבר גדול שאישה תנענע בלולב מה, זה, לא מברכות אז מה? בגלל שהיא לא מברכת זה לא מצווה? יש הרגש כזה בעולם שאם לא מברכים זה שום דבר אתה אומר לה תפרישי חלה בלי ברכה אה, אז אני לא עשיתי הפרשת חלה זה לא נכון אז אה, יש חידוש ברב פעלים רב פעלים אומר שלא לנענע רק ליטול, בלי לנענע, זה רב פעלים, לפי קבלה. מי? כן, כן, רק תרים, ככה הוא אומר. בסדר, איך שיהיה, אם רוצות לענות אמן, ואתה אומר להם זה בקידוש, אתה אומר, אל תעני אמן. בזה שתעביר את זה לאמוצי, היא תוכל לענות אמן, למה לא תזכה אותה? מה, לא נכון הפעם. פעם. אני בקידוש לא אומר שבסוכה, רק בליל הראשון כן, למה בליל הראשון כן? לילה ראשון צריך שהשיחיינו יחול על הסוכה. השולחן ערוך אומר, מברכים קודם כל לשבת בסוכה ואחר כך שהחיינו, להראות שהשיחיינו חל גם על המצוות עשיית הסוכה. לא רק על היום טוב של הסוכה, גם על העשייה. הרי נפסק להלכה עם אדם עכשיו הולך בונה סוכה שהחיינו. על עשיית הסוכה גם מברכים שהחיינו. כדי להבין ולהראות שאנחנו פותרים בשחיינו את עשיית הסוכה אומר השולחן ערוך בלילה הראשון שב בסוכה, ואחר כך שהחיינו. כשהראות ששכינו לך שבסוכה אבל בשאר הימים ובקידוש אפילו אני ממלך לפני המוציא וגם לפני המוציא ולא אחרי המוציא. מרן מביא שתי דעות. כן עדיף לפני המוציא גם להרוויח את הרמב״ם. הרמב״ם אומר שצריך לעמוד שב בסוכה בעמידה ולשבת. אחרנתי את יד אז אני בא לסוכה עומד ובבערך שבסוכה יושב ובאיך המוציא לא לא הרמב״ם אבל אתה שואל שעות על רם לא להגיד סתם לא להגיד סתם הרמב״ם אומר את זה מפורש והרמב״ם לשיטתו אפילו אם לא יושב גם אם אתה תאכל בעמידת החבר שבסוכה אבל הרמב״ם אומר את זה הרמב״ם אומר כדי להראות על העניין של הלשון כדאי לעמוד ולשבת זה רמב״ם מפורש הוא אומר ליה בית יוסף בקו"ף ת"ף קו"ף רמ"ג לה, להחמיר כשיטת הרמב״ם ולעמוד ולרחש בסוכה אנחנו רוצים לנצח את הרמב״ם הזה אז לכן אני מברך לפני המוציא, אני בא, עומד, ואיך שם עסוקה, יושב, ואיך המוציא. וגם אני מרוויח שאישה יכולה להתאמן, זה רווח גדול. אז אפילו גם בקידוש, כדאי לעקוב את זה מהקידוש ולהעביר את זה למוציא. זה מחלוקת מאוד עדינה בין בעל התנא לפרים גדים, בדעת התז, אתה צריך את זה, תעביר את זה, וגם בפרים גדים זה לא ברור שהוא אומר את זה. בקיצור הכי טוב ככה לעשות ורק בלילה הראשון אנחנו מברכים בקידוש מכאן והלאה תעביר את זה למוציא גם הרווחנו הפסק ארית בא מה ששאל שאלה איך אתה נוטל ידיים איך אתה עושה קידוש ואיך יש שם בסוכה ויוצא מהסוכה לא אכלת לחם לא עשית כלום מה אתה יוצא מהסוכה זה הפסק לא חלה ברכה כמו שאומרים מה אתה עושה זה, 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 זה גם בעיה בסדר השלילית בה בדיעבד זה מועיל אבל מה אני צריך את זה? תווך את זה לפני המוציא וזהו הרווחת את כל השיטות מה, מה, מה אני צריך יותר מזה שב ואל תעשה עדיף בסדר? זה הכי טוב ככה מה עוד יש לנו? נגיד משהו בהגדה כל העניין של הסוכה כמו שהוא כותב השולחן ערוך שהנושא של הסוכה זה שכדי לעשות uh, צל, לבל, כן, הם ענני כבוד שהקיף אותם הקדוש ברוך הוא לבל יקם שרב ושמש. נשאלת השאלה, הרי בענני כבוד לא היה רק את העניין של שלא יקם שרב ושמש, היה בענני כבוד עניין של להציל אותם מהאויבים, שהרי ויזנב בך כל נחשנות ממך אז יושב עדן שהענן היה פולט אותם והאויבים היו שולטים בהם וגם כן, כמו שאומר המדרש רבה בפרשת נסור, מדבר הגדול הגדול הגיבור והנורא נחש שרף ועקרב, שם הנחשים כקורות בית בתבד ועקרבים כקשתות וכל זה מי שהגן עליהם זה היה ענני כבוד. אז למה אתה מזכיר לי לבל יקם שרב השמש? ועוד להלכה למעשה, הרי ענני כבוד היו שש מחיצות לפחות, נכון? למעלה מה תבעה ברוחות? מה לך אומרת בסוכה? לא. מספיק שתי דפנות כהלכתם, ושלישית רוב דופן, מספיק. וגם בגג, אומר לך לא, רק צילתו מרובה מחמתו, למה? אם זה כן נגד עני כבוד, תגיד, ארבע דפנות, תגיד, גג שלם, ועוד גם תגיד לי שיהיה רצפה גם. למה אתה, מה הכולות האלה? למה אתה אומר לי משהו אחר? הרבי מלבביץ מסביר את זה מאוד יפה. אומר לכאורה, למה, השאלה של הגדולה של המפרשים גם, למה לא עושים זכר למן? ולבעירה של מרים למה לא נעשה גם זכר לזה אלא אומר ההסבר הוא שכל דבר שהקדוש ברוך חי, הוא חיוני כביכול כביכול הקדוש ברוך הוא חייב להביא לנו אם הקדוש ברוך הוא מוציא אותנו ממצרים ולא נותן לנו לא מים ולא לחם איך נשרוד מה נעשה חייב לתת לנו כביכול הוא חייב לתת לנו מה שאין כן אותו דבר בענני כבוד היה שתי חלקים בענני כבוד חלק אחד היה חיוני שהוא חייב לתת לנו כדי להינצל מהמלחמות, במקום במלחמות כל הזמן יבוא אויבים וגם נחשים, עקרבים, כמה ימותו במדבר, זה צריך הגנה וזה דבר חיוני. על זה אנחנו לא מודים להשם. על מה אנחנו מודים להשם? על הלוקסוס, על הדבר המיותר שהבן הנקבות, לבל יקם שרב השמש, היה מזג האוויר נוח, נחמד, קיץ, חורף, היה מיזוג, היה אותו דבר, זה לא חייב לנו, זה לוקסוס. אז אומר את זה נתן לנו, את זה אנחנו מודים, להראות שאנחנו מודים על העניין הזה דווקא עושים סוכה צילתו מרובה מחמתו, עושים סוכה רק רוב דפנות, לא עושים סוכה מלאה, להראות שאנחנו מודים על הענני כבוד על החלק המיותר שבענני כבוד, לא על החלק החיוני שבענני כבוד, כן? עוד מובן במפרשים שלא למה לא עושים על המים ועל המן בגלל שזה דבר שהיה בהם מריבות ותלונות מה שנקרא אני כבוד שלא היה את זה אז על זה יותר יש בזה שלמות יותר מודים להשם אה? עוד הפעם? עוד הפעם לא הבנתי כן, אבל מה עם מן לו? מן לו? נזל, מזילות, כן, טוב. שומע. טוב, עוד מה יש לנו? יש הסבר יפה של הגאום מבינה. הגאום מבינה אומר שבשעה שישראל עשו את העגל פרח מהם על הנקבות. בשעה שהתחילו במלאכת המשכן חזרו על הנקבות. מתי התחילו במלאכת המשכן? בט"ו בתשרי... למה? ביום י' ב... ב... ביום כיפור ירד עם הלוחות. למחרת ויקל משה ציווה אותו מלאכת המשכן. ויקל משה למחרת יום הכיפורים. אספת. ציווה אותה מלאכת המשכן. ציווה אותה מלאכת המשכן ביום אחרי יום הכיפורים. יומיים אספו את הכסף שנאמר בבוקר בבוקר. מתי ניתן הכסף לעושה המלאכה? אז רגע יוד, יוד א' אמרנו את זה מלאכת. י"ב י"ג אספו את הכסף. י"ד ניתן לעושה המלאכה. בט"ו התחילו את העבודה. ואז חזרו אנו נקרות. עוד הסבר יש בזה, למה זה דווקא אחרי יום הכיפורים, סוכות. אומר, יש בחידושי ערים חידוש יפה, אומר, כתוב, למען ידעו דורותיכם, צריך בחינת דעת, ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי. בחינת הדעת לא נמצאת אלא אחרי כפרת עוונות, שהרי אדם שחוטא, אז זה רוח שטות, אין אדם חוטא, אין כי חסד בו רוח שטות. ברגע שהוא נטהר מעוונותיו, חזר לו השכל, כמו שאומרים, ואז אפשר לקיים אותו את אותה של סוכות, שזה אלה מהנידוד דורותיכם. במקרה ראיתי אתמול סדר היום. סדר היום היה בזמן רבנו ארי. הוא אומר דבר מעניין, שמנהג העולם, ככה הוא אומר, מנהג העולם, שאחרי יום הכיפורים, שנגמר הצום, כל עם ישראל מבקשים מחילה אחד מהשני. לא בערב הצום, אומר במוצאי הצום. למה? אומר שיום כיפור חיפר על אדם לך ולמקום. אני נשאר אדם חברו, איך שם צריך להתפייס. ככה הוא אומר, מעניין. כאילו, יוצא מפה חידוש, זה יש חקירה גדולה, רב סופר חוקר בזה. אדם למשל גנב מחברו, דוגמה, אדם חברו, כן? גנב. האם חלק הגבוה מתחפר לו או לא מתחפר לו? יש פוסקים שאומרים, שיות שלא מתחפר לו החלק של אדם לחברו, אז גם חלק שמיים לא מתחפר. במצע הזאת ספציפי, כן, רק בזה. האם מה לא תגנוב כלפי שמיים, מתחפר לו? אז יש אומרים שלא, יש אומרים שכן. אז הרב סדר היום אומר שהמנהג העולם היה עד דורו, שכן? היו מבקשים סליחה אחר יום כיפור. כן. מה? אפילו שלא יחזיר. לא, סליחה, אתה צודק, ותגיד לשון הרע, נגיד שאר עבירות, אדם חברו, צייר את חברו ולא פייס אותו. אז כלפי שמיים אוכלים לו. יש לנו... غا يطمح اخوت ان كان مكم بروحها با